כשבוע מצאתי את עצמי משתפרת בעניין הבישול. אוקיי. וזה פשוט לא מקובל עליי. אני כאילו נורא מפחדת שזה ישתלט עליי בסוף, ובסוף לא יישאר שום דבר מדנה של פעם. כשהיו אומרים לי מה זה מעמד האישה הנרצפת ליד הכיור, הייתי צורחת עד שאין לי קול. והיום אני מוצאת את עצמי מול הכיור שלא ראיתי הרבה שנה. לי לא היה שום חלום לבור בחול. אוקיי. זה כן החלום של הבן זוג שלי. בעיניי, האושר בא מהנתינה, ואת נתת את נשמתך. זה בעיניי. סליחה. כן, זה היה קשה. את נתת למען האושר.